שלום לכם. כבר אמרתי בתחילת התוכנית שלום לכם. רוני ארז, מנכ"ל בריינספה, לשיפור קוגניטיבי. לא יודעים, תלכו למילון. אני אמנם למדתי BA וסוציולוגיה, גם אני לפעמים מתקשה. מה אתם מתמחים? סליחה, קוגניטיבי. מתמחים בפיתוח חשיבה אנושית. יפה. בין השאר גם זיכרון? בין השאר גם זיכרון. רציתי לדבר, תראה, כבר נפגשנו פה קודם, והתפעלנו מהמכון הנפלא, אבל תן לנו כמה סדנאות שאתם מקיימים, שיש להם כותרות כאלה שידברו לליבנו. מה למשל, איזה ערך מוסף אפשר להפיק מהמכון הנפלא שלכם? ככל שהאדם מתקדם בגיל, הוא עושה יותר ויותר את הדברים שהוא יודע לעשות, ושהוא רגיל לעשות. נכון. כתוצאה מכך, הוא לא מפעיל יכולות עצומות שיש לו. נכון, יפה. אנשים ייפגשו עם תכני למידה שהם לא עסקו בהם קודם. שתחייב אותם לחשיבה מסוג אחר, פרדיגמה חדשה, אופן חדש לראות את הדברים. אנשים יעברו גם תרגולים. תרגולים גם מול מחשב, גם תרגולים. שלא מתעניין בכלכלה, התחיל לקרוא את המוסף. הצעה פשוטה כבר לצופים בבית. כל אדם שרגיל לקרוא כל יום את המוסף הכלכלי, שיום אחד יכריח את עצמו, גם אם זה לא נורא מעניין אותו, לקרוא את מוסף הספרות, הוא פתאום יגלה שהוא לא קורא כל כך טוב. כי הוא לא לומד את מה שהוא יודע. אני אתחיל לקרוא את מוסף הספורט, זה יחליש את מוחי או... להחליש לו, להחליש לו. שאני באמת לא קורא. אחת התופעות המעניינות, ודווקא בעולם האקדמיה, ודיברנו קודם על האקדמיה, שאנשים יוצאים מהרצאה... אתה אומר קודם, זה בשיחה שקדמה לתוכנית. משום שהם חושבים שאנחנו פה קודם. לא החמצתם, לא דיברנו לפני... אנשים יוצאים מהרצאה ואומרים, הייתה הרצאה נפלאה, הוא אמר בדיוק מה שאני חושב. כן. תחילקו, אם הוא אמר בדיוק מה שאתה חושב, למה יצאת מהבית? נכון. אוקיי? החוכמה היא להיות מאותגר על ידי דבר חדש. לחשוב על משהו שלא חשבת עליו קודם. לצאת מהרוטינה. הדבר שהכי גורם להתנוונות זה רוטינה. איך אני אבדוק את עצמי אם... אני זקוק בכלל... אני קודם שאלתי אותך לפני התוכנית, איך למשל אדם יודע שיש לו... אני לא רוצה להגיד את המילה אלצהיימר, אבל קשיים, נאמר... גדלים והולכים בענייני... זה לא ניתן לבדוק את זה באיזה בדיקת אינסטנט כזאת. יש אצלנו במכון עוברים תהליך של הערכה, שהוא תהליך של נוropsycholog ונורולוג על בסיס שאלונים. על פי הערכה הזאת אתה יודע אם האדם הוא תקין מבחינה קוגניטיבית, ורוב האנשים הם תקינים מבחינה קוגניטיבית גם כאשר הם אומרים אני כבר לא זוכר כמו פעם, אני לא מתרכז כמו פעם. זה נכון אגב, גם אני מרגיש. הרבה פעמים זאת תחושה סובייקטיבית, ולעיתים יש באמת איזושהי ירידה, אבל שהיא עדיין בתוך הנורמה של ואתם יכולים לשכלל את היכולת שלהם לקלוט... בוודאי, אני אתן לך דוגמה קטנה. אני חזרתי אתמול מסין. כן. לאחר נסיעת עבודה בקוריאה. ומעבר דרך סין. עכשיו אני נסעתי הרבה פעמים לקוריאה, בתחומי הקודם של חינוך מחוננים. וגיליתי בעיה שלמרות זיכרון טוב למדי, היה לי קושי לזכור שמות של קוריאנים, כי הם לא אומרים לי כלום. כי כולם אותו דבר, דווקא דרך העיסוק, נכון, צ'ון, קים, דרך העיסוק, בייחוד השמות הפרטיים, שמות משפחה זה קל, כי יש 5 שמות נפוצים. באמת, עזרה לך הטכניקה של המכון לזכור את השמות. כי דרך הלימוד לבריינספה, גיליתי שאם אני נותן משמעות לשם, אני שואל אותם מה המילה הזאת אומרת. ואז אני זוכר, זאת קוראים לה פעמון הקטן. ואז אני אומר, זה פעמון קטן בקוריאנית וזה יוצא לי, אוקיי? מה איך אומרים פעמון קטן בקוריאנית? אתה לא יודע. טנג לונג. עכשיו תגיד לי, אם אומרים לי שאני צריך עכשיו להפנות לפינת הספורט, בזהוס, אז איך אני לא זוכר, אבל כתוב לי פה, אבל אני נפרד ממך, זה לא קל לי. תראה, אתה רואה את הדמעות חונקות על גרוני, אז אני נפרד ממך.